מצב קשה. בקצה יצב, תשתיק את הרדיו. מה יהיה כבר עם השירים האלה בקולי קולות? שמעתי אותך, יאללה! רגע! 17. שלום מר אלברט, שוב ההנחיה שלך לוועד הבית חזרה. אבקש להסתיר זאת בהקדם האפשרי. סליחה, יש לו ריח של גפילטע פיש מהפה, אנחנו נדבר איתו. שלום לדבר על הרעש, הבלתי נסבל, ועל כל הדיסקוטקים שאתם עושים פה בלילות. אדון ועד בית, יש לי פה מליט על הגז, אני חייב לסגור בית. שוב פעם זה חזר, הוועד בית הזה. מי זה? ניסן? אלברט, מה נשמע? תכינה לדנית, נציג את המקלחת, לקחתי 3 ימים, בסדר? יאללה ביי. יש מרכך? עוד לא תיקנתם את הדוד. לא, איזה דוד תתקלקל. כבר 10 שנים אני מכין את השטות הזאת. אני בא לפה, מתקלח חינם, יש מרכך, חבל על הזמן. מים חמים, בימים שלנו זה סיפור יקר מאוד גברת. בוא ניסן, הכנתי סלט חבל על הזמן. נגמר המרכך אלברט, שתדע, תקנה, נגמר. באהבה שהתקלח, אבל נראה לי הוא שותל את המרכך. עוד פעם הלוטו שלו, יש לו מזל של אסמאעיל עני הזה, הוא לא יזכה בחיים. תגיד אלברט, יש לך כיסוי אוזניים? לא כפרה, אני מנקה עם כסם רגיל את האוזניים. זה לא משנה, קצת, הסתדרתי. אני אומר לך. אלברט, אני מצטער, אבל אני מאוד ממלח, הנה של דנית. אפילו קניתי כיפה, תראה איזה יופי. אני אומר לך, בטוח ביבי לוקח גם הפעם. מי זה? זה אתי הדרושה. אתי. מה קורה? תגיד, אתה לא מתבייש? למה ככה? חצי שנה לא שילמת לי מזונות. למה שילמתי לך ביולי 21? מה? אם אתה לא משלם לי מזונות עוד היום, אני צריך להוצא לפועל. אתי, יש לי אפרסמון עליי. אני רוצה להוצא לפועל שבאת אלברט. טפל בהכל, יש לי אפרסמון עליי. וואי. אין, אני אומר לך, ניסן, אני לא יודע מה לעשות, אין לי שקל. אלברט, אמרתי לך כבר 1000 פעם, הסיכוי היחידי שלך לצאת מזה, זה סבתא שולה. זה יהיה אח של יחיל כל היום אצלה מתחנף אליה, אין סיכוי. המגרש בנווה הגס כבר שייך ליחיל מזמן, הוא יודע לעבוד זה. אלברט, תלך לסבתא שולה, תבוא, תביא לאיזה תמר, תכין לאיזה כוס תה, תחליף לטיטול, ותחתום לך שזה שלך. וואלה, ניסן, אתה גאון, באמא שלי, ניסן, אתה גאון! אתה הולך אלברט, יש תכינה של דנית. מה קורה, סבתא? מה נשמע? כפרה, סבתא שולה, איך התגעגעתי. סבתא? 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 אלברט, מה שלומך? תראי, הבאתי לך את התירוש שאת אוהבת. יופי, תודה חמודי, תודה. למה באת? מה רצית? הבאתי לך גם ציורים. אולי תחתמי את הציור שלך, את זורית החתימה סבתא פה ופה, מה את אומרת? אני לא מציירת חמודי, לא רוצה לצייר. היא לא תחתום לי בחיים, הבונקר הזאת. אבל יש לי רעיון. סבתא, נורא מלוכלך, אולי אני אנקה, מה את אומרת? בטח, אני אנקה. סבתא, מה? תראי איזה יופי עשיתי, הברקתי לך פה, הברשתי. את רוצה אולי לחתום לי עכשיו? נקית או לא נקית? מה את אומרת, סבתא? את רוצה לחתום לי עכשיו? בחדינק. סבתא, אני מתחנן, תחתמי לי, אני יוצא לפועל עוד שנייה, באים אליי, לוקחים לי את הטרנזיסטור, אני מתחנן, סבתא. נו תביא, אני אחתום לך. לא נכון, סבתא, באמת. יש
יש אלוקים, אמרתי לך או לא אמרתי לך? קחי סבתא, קחי. סבתא זה פה, תחתמי לי. איפה חותמים חמוד? סבתא, סבתא. סבתא לא! שלום על הרבה. מה אתה רוצה? שלום.